אז אנחנו נעשה את הטכניקה על הירך. אז בעצם אנחנו למדנו שזה המפרק שזה רצוני, יש הרבה תנועה, אז אנחנו רוצים פשוט להגיע לטכניקה של מתיחה של הרצועות, קודם כל של הרקמה הרכה מסביב, ולהיכנס לתוך המפרק של לשחרר את הרצועות ולהוסיף את הסיבוב בסוף, את הכימור. בעצם זה מתיחה עם סיבוב. אבל קודם כל אני רוצה לבדוק את הטווח תנועה. במיוחד יש אנשים עם ארתריטיס או בעיות של הירך, אז אנחנו לא עושים את הטכניקה מיד, אז קודם כל אנחנו כשבודקים עושים את הערכה, בודקים את טווח תנועה. אז דבר ראשון רוצים לבדוק את זה במה שנקרא בפלקשן, בכיפוף. אז אתה יכול לכופף ככה ואפשר לכוון, אנחנו לא רוצים שהוא עושה זה ככה, אנחנו רוצים לבדוק אם אנחנו יכולים לשים את היד מתחת לרגל כמו שעשינו באזור קצת מעל הרכב, ופשוט לכוון את זה מבחוץ שזה לא מתחיל לצאת החוצה. אוקיי, אתה יכול לכופף ונראה עד הסוף, עוד, זה כואב? לא, זה לא כואב. אז אם ככה, אז אני יכול לבדוק, אז אני אבדוק את זה ככה, אז מתחת, היד קצת מתחת לברך, כשמתחיל לכופף, אז אני מתחיל לשים את זה על הצד של הברך כדי לכוון את זה, ואני מרגיש איפה יש את הרצועות מתחילות לעבוד, ואפשר לעשות קצת מה שנקרא overpressure, ולהרגיש מה קורה עם הרצועות. זה דבר ראשון. השני, אנחנו רוצים, אז בעצם הטווח תנועה זה צריך להיות בערך 120 ל-130 מעלות. 135, זה תלוי גבר ואישה וגם תלוי על הגיל וכו'. דבר ראשון, אנחנו רוצים לבדוק את זה בסיבוב פנימי וחיצוני. אז אם לא היה שום בעיה של הירך ויכול להגיע ל-90 מעלות ומעל, אנחנו רוצים להביא את זה ל-90 מעלות. ואנחנו רוצים, זה הציר שלנו, של הסיבוב. אז אתה יכול להביא את זה לסיבוב. זה סיבוב פנימי או חיצוני? לא, זה סיבוב חיצוני של הירך. נכון? אז יש בדרך כלל, יש תמיד, רוב הזמן, צריך להיות יותר סיבוב חיצוני, אפילו אם זה רגל נכנס פנימי, אבל יש את הסיבוב חיצוני של הירך. זה צריך להגיע בערך ל-60 מעלות, ולכיוון שני אתה יכול, כיוון שני אפשר לכוון, וזה פחות תקוע. זה צריך להיות בערך 40 מעלות, הוא מגיע בערך ל-25 מעלות, אז הוא תקוע, יש איזושהי בעיה. אז כשאנחנו רוצים לבדוק מה קורה אנרגטית עם הירך, אז זה נורא חשוב איך אנחנו שמים את הרגל על הרגל שלי ואיך אני מעביר את הגוף שלי על המיטה. קודם כל, אז צריך לשים יד מתחת לרגל פה, קצת מעל העקב, ויד שנייה מתחת לברך. אוקיי? אנחנו צריכים להיות מאוד קרוב למיטה. אז ב3-4 צריך להרים ולהניח. אוקיי? עוד פעם. 3-4 ולהניח. אוקיי? אז אנחנו, קודם כל זה אומר שאנחנו צריכים להיות גמישים. אז אנחנו צריכים להיות גם בכושר. אז אם לא, אז אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו. אם באמת לא יכולים, אפשר לעשות את זה עם כריות, ולעשות את הטכניקה ככה. אבל עדיף שזה יהיה ככה, להניח בצורה כזאת. אז מה היתרונות? מה היתרונות? קודם כל זה מאוד נעים, נכון? כן, זה נותן את התמיכה. זה כבר טיפולי.
זה ממש טוב, לפעמים אני רק עושה את זה עם אנשים עם בעיות של ארתריטיס של הירך. זה פשוט מאוד מרגיע. עוד סיבה שזה מאוד מרגיע, שזה באנגלית אומרים שזה loose packed position. זה מצב של הרצועות הכי רפואיות. שהרצועות הכי רפואיות זה פשוט יש מרווח בין העצמות. המרווח זה הכי גדול בין שתי החלקים שאני מניח את הרגל בצורה כזאת. זאת אומרת, המצב של התרופפות, זו מילה נכונה? רפיון, יותר רפיון, לא התרופפות, רפיון של הרצועות זה בערך 25-20 מעלות רפלקשן, בערך 10 מעלות הצידה, זה מה שנקרא abduction, וקצת סיבוב חיצוני. קצת flexion, קצת abduction, עם קצת סיבוב, external rotation. זה המצב האופטימלי הכי רגוע של הירך, שזה כבר עושים את זה ושהוא מרגיש שהוא מקבל טיפול ולא עשינו כלום, נכון? נכון. אז אני רוצה, עכשיו נעשה את הטכניקה. קודם כל אני אעשה הערכה, אני רוצה להרגיש מה קורה בסוף הטווח. אז אני שם, אם זה רגל שמאל, אני שם יד שמאל מתחת לברך. עכשיו ביד ימין, אז יש מעל הפיקה, והפיקה זה כאילו בתוך הסיבוב ככה, בין האגודל והאצבע. זה נעים? מאוד. אז אני רוצה פשוט להגיע לסוף הסיבוב הפנימי ולהרגיש מה קורה בסוף הסיבוב הפנימי. מה קורה אתם תרגישו את זה יותר להכיר ולזהות מה קורה בתוך המפרק עם ניסיון, אוקיי? אז אם באמת יש איזושהי בעיה, יהיה הרבה התנגדות, במשהו שזה לא חלק, בעצם זה בסדר, זה קצת, הרצועות קצת לא הכי רפואיות לגמרי, אוקיי? במצב זה נורמלי, זה גדר הנורמלי. ואז אנחנו מעביר את היד לחיצוני, ונרגיש מה קורה חיצוני. אותו דבר כאן, יש את החוסר גמישות של הרצועות. אז דיברנו פעם עניין של מה קורה עם הרצועות, יש איזושהי התרופפות, שזה לא, זה פתולוגי של הרצועות, זה גמישות יתר. הטכניקה כזה שיכול ממש לחזק ולייצב את הרצועות אם עושים את זה נכון, ואתם יכולים להרגיש את זה בסוף, כשבודקים בסוף הטווח, האנפיל, שזה נראה, משהו נראה כזה יותר מדי גמיש, יותר מדי התרופפות של הרצועות, ואחר כך אם עושים את זה נכון, להרגיש המפרק נראה יותר יציב. אין לו את הבעיה הזאת. אבל אני אומר שאם יש אלה שעם הבעיה. טכניקה, אוקיי, עכשיו הטכניקה. אז אנחנו נעשה את הטכניקה בדיוק כמו שאנחנו עשינו עם הבדיקה של הסוף טווח. אז פשוט נשים את היד מתחת. נעביר את היד מעל הברך. אז מה שאנחנו רוצים להגיע, אנחנו רוצים להגיע להיכנס למצב הניטרלי. אוקיי, להוציא את זה מהסיבוב החיצוני, להגיע את זה לאפס. אוקיי, זה עם קצת כיפוף של הירך.
אוקיי? אנחנו רוצים פשוט לתת את לייצב את הרגל ולהשתמש בכל הגוף, לא משתמשים בידיים, מהר מאוד אתם נהיה מאוד עייפים אם עושים את זה רק עם הידיים, להשתמש בכל הגוף, אוקיי? אז כזה מנוף. עוד פעם זה ככה מתחת, מהצד, ובין זה אפס של חיצוני ופנימי, ולהתחיל למתוח. זה סוף המתיחה של הירך, ואז להוסיף את הסיבוב פנימי. במצב הזה, לא לאבד את המתיחה, ומתחיל להיכנס לתוך העבודה. ואז מרגיש איזשהו כאילו שזה נמתח יותר. ואז אפשר לשחרר שנייה או כמה שניות ולהתאזן מחדש, יש לו ירך חדש, הוא מרגיש כזה משוחרר. אז אין לנו מושג כמה אנחנו מחזיקים מתח של החיים בתוך הירך. גם טראומות של רגשיות מהעבר בזמן הילדות, וזה נשמרים בתוך הירך. זה פשוט נותן את החופשי נעים, נכון? ועם זה אפשר לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם. יש זלימה ושחרור. אחלה טכניקה.